טוב, סבבה, אז אנחנו נתחיל, בינתיים מי שיצטרפו אחר כך זה מעולה. אני גלעד, אני אחד מהמנהלים של משרות בצל הקורונה. מטרת הקהילה, למי שלא מכיר, היא גם לאפשר חיפוש עבודה בצורה כמה שיותר נוחה ונגישה, ואנחנו בדיוק נדבר על זה בין היתר היום. והדבר השני זה גם להביא תכנים שיכולה לעזור למחפשי העבודה כמה שיותר. והיום, מה שאנחנו נותנים לתוכן קצת אחר, איתנו נמצאים אילון וברק, חלק מהצוות הנכבד והמדהים שלנו. אז אני אעביר אליכם עכשיו את הבמה, וזהו, מוזמנים להתחיל. טוב, תודה רבה גלעד. אנחנו מאוד מתרגשים. לי זה פעם ראשונה, לשנינו, זה פעם ראשונה שאנחנו מעבירים ככה וובינר, בטח בפורמט הזה לאור כל הקורונה והבלגנים. והיום רצינו לדבר על, בעצם, על הסיפור שלנו, על הסיפור שבעצם איך לקחת רעיון, לקחת איזשהו חלום של לממש איזשהו משהו יזמי, טכנולוגי, וממש איך להפוך אותו למציאות. ונדבר ממש על כל התהליך שעברנו ככה לאורך הדרך, אתגרים, מכשולים, עם פיתוח קוד, בלי פיתוח קוד, הולך להיות מגניב. יאללה. אז בואו נתחיל קצת בקצרה, האמת שאתם תראו כאן שהרקעים שלנו הם קצת מבולבלים, כלומר, לא כזה טריוויאלי שאנחנו בתור אנשים, אני חוקר אבטחת מידע, שמי ברק שטרנברג, אני חוקר אבטחת מידע, בוגר 8200, השתחלתי כסרן, ממש לאחרונה, וסיימתי גם לאחרונה תואר שני במדעי המחשב באוניברסיטת תל אביב, וגם הרקע שלנו, אני תציג את עצמך גם. אז כאמור, מאוד נרגש להיות כאן, כאמור, שמי אילון קאוטמר, מפתח אפליקציות במובייל, ל-iOS ספציפית כפרילנסר בשנים האחרונות, זה הרקע שלי לדבר הזה, אני ממש סלפ-טוט, למדתי הכל לבד, אין לי איזשהו רקע, תואר מפוצץ באיזשהו מקום כלשהו, למדתי הכל לבד, ואני ככה אוהב לחשוב על רעיונות ואפליקציות, ככה אני עובד איזשהו מיזם מקביל עם איזשהו שותף, אז באמת הרקעים הם טיפה לא בכך מובילים לדבר הזה שדיברנו על כמו שאמרת ברק. אני חושב שהדבר המאוד משותף, אגב, סליחה שאני מדבר אותך לשנינו, וזה מה שבאמת מאחד הרקעים, רקע, ניסיון, לא כל כך רלוונטי, אלא הניצוץ והרצון באמת לעשות דברים שיעשו טוב, ויגיעו לאנשים וישנו דברים אמיתיים. טיל? מדהים. אז טיפה ניתן רקע ככה לפשוט לעבוד, ואני מוצא לקורונה ועל הרקבות, ונראה איך התקשרנו לזה ואיך הגענו לה. לדברים האלה. אז כאמור, אי שם באזור מרץ, ככה שהתחילה להתפרץ המגפה באופן מאוד מאוד יפה בארץ, תגדנו מספר אנשים, פשוטין הסבס, גלעד מרק שדיבר, וגם רומן, אגב, נשואים פרים יש לציין, אירנה אפסנייבה, סליחה, אם שרתי את השם שלך, ונתנן חדד, ועוד רבים ומתעדבים רבים וקרובים אחרים, תגדנו, באמת המטרה של להילחם בנזקים המיידיים של הקורונה. וזה מה שחלטנו לעשות. ובעצם, מהר מאוד הבנו שהצורך העיקרי לכל מסגרת הדבר הזה הוא העניין הכלכלי והאבטלה. שאחוז האבטלה התחיל לטפס לו באופן כמעט אקספוננציאלי, הבנו שזה הצורך המרכזי עכשיו, ולצורך כך הקמנו את קבוצת הצורך של הקורונה, שהמטרה העיקרית שלה זה לעזור לכם ולנו ולכל מי שנפגע בקורונה, למצוא עבודה. ככה, במהלך הדרך התחלנו להבין שיש פה עוד איזשהו רובד שצריך להתייחס אליו, שזה, שלשמו פיתחנו את המוצר שלנו, את הרקבות, מיד ניגע באיך הגענו לזה, למה הבנו שצריך את זה. הרקבות הוא בעצם צ'טבוט חכם על גבי פייסבוק, שמחובר לאיזשהו מאגר מידע, דאטאבייס של עבודות, ממנו כל אחד יכול לחפש עבודות על פי חיפוש מותאם אישית, והבוט יחזיר לו עבודות רלוונטיות אליו. אז מיד ניגע באיך הגענו לזה. ובאופן כללי, במהלך המצגת נשמח לשתף אתכם באיך ראינו את הצורך של הרעיון,
איך התחלנו לאפיין אותו, איך תכלס פיתחנו אותו, וגם נשמח שתתחיל פה באתגרים ובאינסייטים, תובנות שהסקנו בתוך התהליך הזה, ומקווים שיהיה לכם מועיל ומעניין, אז בואו נצלול. מאמן. אז לפני שאנחנו רגע מדברים על פתרון, אני מאוד אוהב את המשפט הזה, אנחנו לא באים לייצר עוד בעיה, אלא אנחנו באים לפתור בעיות אמיתיות. וזה מה שמאוד כדאי להתמקד בו כשמגיעים למשהו. אני לא מחפש לעצמי סתם עבודות כדי לעשות דברים. אחד הדברים שרואים אצל הרבה פעמים אצל טכנולוגים, זה שאין הפרדה תמיד ברורה בין הרצון ללמוד ולהתפתח ולהיכנס לתחומים חדשים, לבין לפתור בעיה וליצור מוצר. וצריך לעשות את ההפרדה בין שתי הדברים האלה. כשהסתכלנו על הקהילה ובנינו בעצם מה שאני קורא לו אפילו סוג של base customers, בתוך הקבוצת פייסבוק, בתוך הקהילת פייסבוק, של משרות בצל הקורונה, ראינו שלאנשים לא קל לחפש עבודות. הקבוצה גדולה, קשה, אנשים מנסים לגלול, נכנסים לקבוצה, גוללים בפייסבוק, אבל לא מגיעים ולא מוצאים את כל העבודות שהם מחפשים. התגיעות שפייסבוק נותנים לא מספקות מענה אופטימלי לחיפוש של עבודות. בנוסף לזה, ההיצע משרות הוא מאוד גדול, והוא לאו דווקא מותאם אישית. זה אומר שכל בן אדם עכשיו צריך לעבור משרה-משרה בעיניים, ולהסתכל האם המשרה מתאימה לו, לא מתאימה לו, רלוונטית, לא רלוונטית, וזה יצא הרבה מאוד בלגן. היינו רוצים גם ליצור התאמה שהיא יותר טובה, וגם לעזור לאנשים בצורה מוגדרת וממוקדת למצוא עבודות בצורה פשוטה בקבוצת פייסבוק שלנו. מאמן, אז עכשיו יש כאן כל מיני מילים מפוצצות, בגדול, הפיינו כאן איזושהי בעיה, היינו רוצים לשם הבעיה ליצור איזשהו מוצר, איזשהו פתרון. כשאני בא לפתור איזשהו מוצר או פתרון, רוצים לפתח כלי שבעצם, מאוד הגיוני, שנפתח כלי אוטומטי, שמאפשר ברמה הבסיסית לחפש עבודות וגם לפרסם עבודות, ואחד הנקודות החשובות ששוב אני חוזר אליה, זה תוך מינימום מאמץ והשקעה טכנולוגית. אם אני עכשיו אפתח את הפייסבוק הבא, או את האפליקציה הבאה, שיקח לי חצי שנה, אבל היא תהיה מושלמת, זה לא מעניין, זה לא רלוונטי. אני רוצה פתרון כאן ועכשיו, אנשים עכשיו במשבר כלכלי, אנשים עכשיו מובטלים, ולשם כך אנחנו רוצים לתת מענה. טיב, בואו נדבר קצת על המיינדסט שהיה לנו. אז זה בוא נגיד מבחינת הסטורי ליין של כל הסיפור הזה, זה נקודות שקפצו לנו בראש, כלומר, הנקודות של, קודם כל, לא חייבים לכתוב קוד, נכון, יש לנו רקע בניסיון בכתיבת קוד, זה רקע מצוין, אבל לאו דווקא צריך לכתוב קוד, לאו דווקא צריך לפתח, יש הרבה טכנולוגיות שעושות את כל הדברים האלה כבר אוטומטית, אנחנו גם נסביר על זה בהמשך, זה נקודה ראשונה, אנחנו רוצים להשיק שוב מוצר מהר, שיפתור את הבעיות האלה במינימום מאמץ. וזהו, בוא נגיד, גישה של, איך אני קורא לזה, להיות עצלנים ולא בקטרה, זה דבר מאוד חיובי הרבה פעמים בדברים האלה, כי שוב, כשהמטרה היא בדיוק לפתור ולתת פתרונות שעונים בדיוק על מה שאנחנו צריכים בשביל לפתור את הבעיה בצורה אופטימלית. טוב, בואו נרוץ רגע הלאה. כשאני בא לייצר, רגע, לאפיין פתרון, אז שוב אנחנו חוזרים לנקודה של באיזה גישה אני בא לאפיין אותו. אם אני עכשיו מדבר על פתרון שהוא חלק מאיזה חברה גדולה, ועכשיו אנחנו רוצים לעשות פתרון ששנים, זה משהו אחד. אנחנו רוצים לעשות פתרון מוכן כאן ועכשיו, כדי גם להתחיל לעשות איתו איטרציות מול הלקוחות שלנו, מול אותם אנשים שנמצאים בקהילת פייסבוק, כדי לאפשר להם לבחון אותו ולשפר את זה בהתאם לצרכים שלהם. הגישה הזאת של להוציא מוצר מינימלי שנותן מצד אחד את המינימום ערכים כדי לפתור את הבעיה, ומצד שני, במינימום זמן, זה גישה שנקראת MVP. זה גישה שאומרת, גישה כזאת מעין יזמית, שאומרת, אני מייצר את המינימל וייבל פרודקט, המינימום וייבל פרודקט. רק פיצ'רים עיקריים והכרחיים, וממשיכים הלאה באיטרציות, כדי ליצור את זה. יפה, כשהבנו עכשיו את הגישה, אוקיי, מבחינת התהליכים, אז יש לנו איזושהי גישה ללפתור את הבעיה, אז עכשיו אנחנו מדברים על אפיון של העצמו. אז האפיון עצמו, הגענו לאיזושהי מסקנה שהוא צריך להכיל כמה מנגנונים שונים.
מנגנון ראשון זה בעצם חוויית הצד לקוח. הייתי רוצה שיהיה לכל משתמש את האופציה ליצור קשר אינטימי ולפנות בצורה ישירה לאיזושהי פלטפורמה, לאיזושהי מערכת. זה יכול להיות אפליקציה, זה יכול להיות אתר, זה יכול להיות גם צ'טבוט. ולתת בעצם חוויית משתמש שתאפשר לו לחפש עבודות בצורה נוחה ופשוטה. בנוסף לזה ובאופן בלתי תלוי, הייתי רוצה מנגנון שהוא מאגר נתונים גדול, שאני יכול לרכז משרות, שאני יכול לרכז הרבה מאוד עבודות והרבה מאוד נתונים, כדי לאפשר לאנשים לעדכן אותם ולחפש מעליהם. הייתי רוצה גם לנהל את המאגר הזה, שזה המנגנון הנוסף, הקומפוננטה הנוספת, שהיא הניהול של מאגר המשרות הגדול. אז בעצם זה שכתוב כאן פחות או יותר במילים אחרות, וכשאפיינו את הדבר הזה, הבנו שהדברים האלה הם המינימום כדי מצד אחד לנהל את זה, מצד שני לאפשר גמישות. אגב, גמישות לא רק להוסיף עוד פיצ'ר, אלא גם גמישות עבורנו. עכשיו אני רוצה להכניס מפתח שיפתח רק את המאגר הנתונים, או ישנה את המאגר הנתונים, אני צריך להחליף קומפוננטה אחת, אני לא צריך להחליף את כל המערכת. אז האפיון הזה, עם כמה שהוא נשמע באוויר, ותשימו לב שבשלב הזה לא כתבנו שום קוד, שום חתיכת קוד, זה דיברנו באוויר, אגב, דיברנו באוויר לא פחות על האפיון, מאשר כתבנו את הפתרון ומימשנו את הפתרון כשלעצמו. זה תהליך לא פחות חשוב. אז זה האפיון עצמו, טיל, זה שלושת הקומפוננטות, באמת כמו שהתייחסתי. יפה. עכשיו אנחנו מגיעים לשלב שבו אנחנו מדברים על האימפלמנטציה. אז יש לנו איזשהו אפיון, שימו לב שאת האפיון אמרתי, אני צריך מוצר באוויר שהוא מתממשק עם לקוחות, ואני צריך קומפוננטה, בעצם חילקנו את זה לקומפוננטו, אז קומפוננטה צד לקוח, קומפוננטה ניהול מאגר נתונים, וקומפוננטה של מאגר נתונים שמסדרת את עצמה, שמנהלת את כל התהליכים הפנימיים בצורה נוחה. ושלושת הקומפוננטות, שלושת הרכיבים האלה, הם רכיבים שהיינו רוצים להבין איך הם מתרגמים בפועל. זה כבר הצד המימושי. אז עכשיו אני הולך לדבר על המימוש של הקומפוננטה הראשונה, קומפוננטה צד הלקוח. עכשיו כאן יכולנו ללכת להמון המון אופציות. יכולתי לפתוח אתר, יכולתי לפתח אפליקציה. אבל אחד הדברים הכי הגיוניים שיש, אם יש לי כבר customer base בתוך הקהילת פייסבוק, הדבר הכי טבעי זה לא להוציא אותם מהפייסבוק, זה להשאיר אותם בפלטפורמה שהם מכירים. אם עכשיו אני מפתח אפליקציה, רואים את זה בהרבה מאוד אפליקציות, אז אחד הבעיות המשמעותיות היא לא פיתוח האפליקציה, אלא להביא את הלקוחות לשם, להביא את האנשים לשם, ולגרום להם להשתמש ולהיות אקטיביים באפליקציה עצמה. וזה תהליך מאוד פשוט. עכשיו, כשאנחנו עושים מעבר, יש לנו כבר קהילה, יש לנו כבר אנשים, יותר מ-10,000 אנשים, בפחות מחודש קהילה מדהימה, סחטן לכולכם, בואו ננצל את זה, בואו נשתמש בזה כדי לעזור לעוד אנשים, אבל בצורה פשוטה, מבלי להזיז אותם שמאלה וימינה. אם עכשיו אני לוקח את המסנג'ר צ'אט של פייסבוק, ומכניס דרכו פלטפורמה פשוטה, שמאפשרת לתקשר עם אנשים ולחפש בצורה פשוטה, פתרנו. אני לא צריך מעבר לזה, אני לא צריך דברים מתוחכמים, אני לא צריך סיפורים גדולים. גם אם היינו לוקחים אתר, אז עכשיו להרים אתר, בפלטפורמה נפרדת, זה לא מתומשק עם פייסבוק, זה נראה אחרת. אנחנו רוצים משהו זריז. פייסבוק נשמע כמו הדבר הכי נכון ופשוט לעשות אותו. אגב, מאוד סיבה, סיבה נוספת, ועכשיו אנחנו מגיעים לזה, אז אמרנו, אוקיי, צ'טבוט. אגב, כשאתם מנסים לבחון פתרונות אימפלמנטציה, אז דיברנו בעצם, קודם כל דיברנו, אני חוזר בכוונה למי שיצטרף רק עכשיו וכולי, דיברנו על שלושה קומפוננטות שהם חלק מאפיון הפתרון. כן, מה אתה אומר? יש כאלה שלא יודעים מה זה בהכרח קומפוננטות, זה בעצם סוג של אבנים בתוך המוצר, אבן הצד לקוח, אבן הדאטאבייס, וכל השאר הדברים שדיברנו עליהם בשקופיות הקודמות. כן. אגב, זה גם, זה רכיבים אבסטרקטיים באיזשהו מובן, חבר'ה, זה לא רכיבים שבהכרח, אני יודע איך הם נראים, מאגר נתונים, אני יכול להשתמש בגוגל, ואני יכול להשתמש באזור, ואני יכול להשתמש באינסוף אלף אפשרויות. הקומפוננטה היא הדרך שלנו להגיד, יש אבסטרקציה, יש דבר מופשט שנקרא מאגר נתונים. אני יודע שאני צריך מאגר נתונים. אני יודע שאני צריך מקום שבו אני אוכל לשמור מידע, ולנהל אותו, ולהשתמש בו בצורה פשוטה. איך אני אעשה את זה? זה כבר המימוש. אבל יש את השלב הראשוני של האפיון. אז דיברנו על האפיון, דיברנו על שלושה רכיבים, אני אזכיר אותם שוב בקצרה, דיברנו
על צד לקוח ולוגיקת משתמש. אני עכשיו רוצה לדבר עם משתמשים ולהציע להם עבודות ולעזור להם לחפש. דיברנו על מאגר נתונים ששומר משרות ומעדכן משרות, ודיברנו על מערכת ניהול, מערכת ניהול שמנהלת את מאגר הנתונים הגדול הזה. מהמם. עכשיו אנחנו מדברים על האימפלמנטציה של הצ'טבוט. החלטנו שהצד לקוח צריך לראות כמו צ'טבוט מכל מיני סיבות, והגענו למסקנה שאנחנו רוצים לפתח אותו מעל הפייסבוק. אגב, אחד הדברים ששווה לעשות, כשחושבים על האימפלמנטציה, זה ממש להסתכל על פתרונות קיימים. להסתכל על אפליקציות דומות, להסתכל על אתרים דומים שעושים את אותו דבר. אחד האתרים הדומים, למשל, יכולים להיות All Jobs, יכולים להיות כדי לחפש עבודות, יכולים להיות אתר של רשות התעסוקה, שמאפשר אולי שירות התעסוקה, שמאפשר לחפש עבודות. אנחנו רצינו משהו שהוא גם יוצר קשר יותר אינטימי, שהוא יותר פשוט, שאני לא צריך להוציא אנשים מקהילה החוצה, ולכן הצ'טבוט היה מאוד הגיוני. עכשיו הגענו לנקודה שאנחנו מדברים על איך נעשה צ'טבוט. אז צ'טבוט אנחנו לא חייבים, אם אתם רוצים לעשות צ'טבוט בפייסבוק, בואו נדבר על זה, מגניב מאוד, תדעו שאתם לא צריכים לדעת לפתח שורת קוד אחת. בחמש דקות אתם יכולים לכתוב צ'טבוט מדהים בפייסבוק, מבלי לדעת לפתח שורת קוד אחת. יש את דיאלוג פלו ויש את צ'אט פיול, אתם גוררים, זה נורא מגניב, אתם גוררים כל מיני פקדים, מסדרים לכם תהליכית איך הצ'טבוט אמור להיראות, וזה מהמם, והוא אוטומטית עונה לשאלות שאנשים שואלים, מה היתרונות והחסרונות בזה. תשימו לב שלנו, אנחנו הרגשנו שיש לנו ערך מוסף. למה יש לנו ערך מוסף? כי אנחנו יודעים לפתח, אנחנו נהנים לפתח, אנחנו מתעסקים בפיתוח כל הזמן, אז כלומר, הפיתוח פחות מדאיג אותנו אם יהיה קצת לפתח. אם יהיה עכשיו הרבה לפתח, זה משהו אחר. דבר ראשון, דבר שני, יש כאן את העניין של תמיכה בעברית. התמיכה בעברית ובשפה באופן כללי, בכל הקומפוננטות האחרות, לא הייתה אופטימלית. דבר שלישי, הפיצ'רים, וזה אחד הדברים הכי חשובים. הגמישות שהמערכות הטכנולוגיות האלה מספקות היא מאוד מוגבלת. אם עכשיו אני רוצה לעשות דברים מאוד מתוחכמים, אני נמצא רק בגבולות המשחק של המערכות האלה. כלומר, למערכות שהן מערכות ללא קוד, החיסרון המרכזי בדרך כלל הוא שהגמישות היא מוגבלת, ואם אתם תרצו לגדול לסקייל מאוד משמעותי, מאוד יכול להיות שאתם תתקעו אם אין כל מיני קומפוננטות שעוזרות להרחיב אותה. אוקיי? יפה, אז אנחנו החלטנו, ואז מה שעשיתי זה חיפשתי קוד דומה שמפתח צ'טבוט מאפס. אוקיי? אמרנו, בוא נראה כמה הדבר הזה מסובך, וראינו אין ספור דוגמאות, ואנשים מהממים שמפתחים את הדברים האלה, מצאתי מדריך, באמת מדריך קסום ומושלם, שמאפשר לנו להבין איך לפתח צ'טבוט ועם קוד בגיטאב, שזה פלטפורמה של שיתוף קוד וקוד פתוח. בקיצור, מדהים. תוך יום ומיים היה לנו צ'טבוט בועל במסנג'ר, שאנחנו שולטים בכל כולו. אז תשימו לב, מה יש לנו עכשיו? עכשיו הגענו למצב, אני לא עשיתי כלום בעצם, כי אין לי באמת בשלב הזה באמת מערכת עוברת, אבל יש לי קומפוננטה אחת, עשיתי הוכחת התכנות, מה שנקרא POC, לקומפוננטה אחת מתוך שלושת הקומפוננטות שדיברנו עליהן, לקומפוננטת הצד לקוח, והראינו שאנחנו יכולים לעשות מוק, שזה איזושהי דוגמה של צ'טבוט פעיל, שיכול לתקשר עם משתמשים בצורה מאוד פשוטה. מה שהיה לי בהתחלה בגדול, זה צ'טבוט שאומרים לו שלום, והוא אומר תודה, וזהו. ואם אתה אומר לו תודה רבה, אז הוא אומר לך תודה. ואם אתה אומר לו קוראים לי ברק, הוא אומר לך תודה. הבוט לא היה עושה כלום בהתחלה. אוקיי? אז זה כאילו משהו מגניב שכדאי לזכור, שכאילו מתחילים בבנייה לאט לאט ובאיטרציה. טיל, בוא נעבור לקומפוננטות האחרות. אילון, חיים שלי, הבמה שלך. מדהים. אז באמת דיברנו עכשיו על הקומפוננט או האבן הראשונה במוצר שלנו בבוט, שהיא בעצם צד הלקוח. אבל במוצר טכנולוגי בדרך כלל יש יותר מצד לקוח, יש הרבה מאוד רבדים שהם בדרך כלל נסתרים מהעין של המשתמש. אחד האבנים האלה זה בעצם בסיס נתונים. איזשהו קופסה שנמצאת איפשהו באינטרנט, שממנה המוצר ניגש אליה, לוקח מידע ומחזיר למשתמש. אז גם במסגרת של הדאטאבייס של בסיס נתונים, היו לנו הרבה אפשרויות והרבה מאוד דברים לבחור מהם. בצורך העניין MongoDB, שזה איזשהו שירות חדש של שרתים. אפשר ליצור שרת עצמאי של MySQL, של AWS. בסוף הלכנו על מה שנראה לנו הכי, בהתאם לשיקולים שלנו, על Firebase, זאת תוכנה של גוגל. בעצם זה שירותים של גוגל, שמכילים בתוכם אפשרות של, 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 של דאטאבייס. למה בחרנו ב-Firebase? מדהים. אז קודם כל, Firebase היא מערכת מאוד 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 נוחה לשימוש, וגם קונפיגורציה.
יש לה אפילו ברמה של דוקומנטציה מאוד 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 ספציפית לאיך עכשיו אני מכניס את ה-Firebase לתוך פרויקט של פייתון, שעליו כרגע בנוי הבוט. ה-Firebase הוא גם מאוד מאוד זול, בהתאם לתחזית של מה שציפינו לכמות המשתמשים שיהיו לנו, בעצם מודל עסקי או התחזית הכלכלית שלנו זה ש-Firebase בעצם יהיה כמעט חינם בהתאם לשימוש שלנו. לצורך העניין, AWS של אמזון, הם אפילו לוקחים ברמה הכי התחלתית, איזשהו מנוי לחודש, MySQL צריך להשקיע פה באיזשהו דומיין שיחזיק את השרת, Firebase הוא מאוד מאוד אידיאלי לדבר הזה. ובמקרה, גם לי, במסגרת הפיתוח שלי של ה-iOS, שיצא לי לעבוד עם Firebase, ואני מכיר אותו מאוד מאוד טוב, אז זה היה ככה יתרון בשבילנו. באופן כללי, תמיד, אם יש לכם היכרות עם איזושהי טכנולוגיה אחרת או איזה משהו דומה, לפעמים קחו את זה בחשבון בצורה מאוד משמעותית, כי יכול להיות שזה אפילו יגבר על אופציה שאולי יש איזושהי בתשלום, אבל שאולי הזמן שתחסכו כדי ללמוד איזושהי פלטפורמה עכשיו תגבר על, על בעצם הדברים האחרים. אז מגניב, הגענו גם בסיס נתונים, אפשר להתקדם שקופית ברק? טיל. אני באמת רק יוסיף במילה שאלו נוגע באמת בשתי נקודות מאוד מאוד מרכזיות. כשאתם בוחרים משהו, אל תרוצו ישר לפתח. תחקרו, תבינו איך הדברים האלה עובדים, תראו מה יש לכם ניסיון, אם יש לכם ניסיון לברר משהו, זה מדהים. למרות שזה יכול להיות כאילו משהו שיעלה קצת יותר כסף בהמשך, יכול להיות שווה בטירוף, כי אתם תעשו דיפלוימנט הרבה יותר מהר לאותו מוצר. אז יש כאן טרייד-אופים ששווה לחשוב עליהם, ולחקור, ותהליכי קבלת ההחלטות הם מאוד חשובים, כי סליחו לי על הביטוי, מה שאתם בוחרים עכשיו יצבות אתכם באתר אחד בהמשך, אנחנו גם נדבר על זה, יש לנו באגים, אז היה, קוראים בטירוף. מעניינים, בול מה שנקרא. סבבה. אז בעיקרון, עוד אבן, זה אפשר כניהול, כמו שאמרנו, אנחנו ברמת המנהלים של הקהילה, צריכים לשלוט ולבקר את העבודות שיש לנו בסיסנטון, לא רוצים עכשיו בבוט, יציג למשתמשים איזה שהם פוסטים של ספאם, של איזשהו מישהו שפרסם סתם ככה קיבל, אז אנחנו רוצים שיהיה לנו איזו מערכת בבקרה הנתונים. עכשיו, אין לכם לעשות את זה באקסל, באיזשהו משהו כזה, וזה היה עובד אחלה, אבל זה פשוט לא היה מספיק סקיילבילי ועונה על הצרכים של גם של השיבה מהדאטאבייס והכל. אז בעיקרון, היינו צריכים להפיין על גבי מה נקים את האפליקציה הזאת, בסוף הפרנו שוכרים על אפליקציית ווב, בתוך שירות שנקרא נטליפיי. למה? כאמור, שתי סיבות. א', יש לנו מפתח ווב שהצטרף אלינו במסגרת ההתנדבות שלו, קוראים הכהן חמרה, מוזמנים לחפש בלינקדאין. תודה רבה, אנחנו צריכים פניות לפתח משהו, תלכו אליו. בדיוק. לפתח משהו גודי. בן אדם, בן אדם שאמור מלך, ובמקרה יש לנו ניסיון השירות הזה. אז זה ככה עברנו בצורה מאוד טבעית, ובנוסף, השירות הזה הוא אפילו חינמי לרמה של אם אתם רוצים דומיין נפרד. אנחנו לא צריכים דומיין נפרד, זה נטו לשימוש פנימי, אז זה כבר באנו על הדרך, אז זה חינם, כשנפתח, רצים על זה. אפשר להתקדם רק. מדהים. ובעצם אופרציית ניהול המידע, שעליה הייתה אחראית עירה, שהיא בינתה יושבת כאן, אז מעולה. בעצם האופרציה הזאת, כאמור, היינו צריכים, לפני שהכנסנו לבוט לאוויר, היינו צריכים שיהיו לו עבודות, ושהבוט יוכל להציג למשתמשי עבודות אחרי שהם מחפשים, ולא להציג להם אפס תוצאות. בשביל שנעשה את זה, היינו צריכים להביא איזו אופרציה לפני שהבוט יוצא לאוויר, של להכניס משרות. עכשיו, היינו יכולים ללכת על אופציה טכנולוגית מורכבת, ולעשות איזשהו סקרייפינג מאיזשהו אתר, או API כזה או אחר, אבל אוכלנו שלא לעשות את זה, ואני אסביר מיד למה. א', אין לנו זמן ומשאבים עכשיו להתחיל לכתוב את כל הקוד הזה, את כל בעצם עוד בוט נפרד בשביל זה, נעשה את זה להמשך הדרך ונדבר על זה. אז פשוט אין לנו זמן ומשאבים ספציפית לזה. מה כן יש לנו? יש לנו קהילת מתנדבים מדהימה, שכולם עם רצון עז לעזור ולהתנדב, שהשתמשנו בה, או בעצם נעזרנו בה, בשביל להזין את המשרות לבוט, וזו הסיבה שעשינו את זה ככה. שוב, זה מדגים את הסיבה של למה לא צריך תמיד לרוץ לאופציה הטכנולוגית, אפילו שהיא מדהימה וקורץ לנו בתור מפתחים. כשאנחנו בונים מוצר, צריך ללכת על מה שהכי פיזיבילי במסגרת השיקולים והמשאבים שלנו.
אגב, מה זה אנשים? בגדול זה גם אנחנו, אוקיי? הרבה מאוד פעמים, כמה שאני מאוד אוהב את אריק, סלח לי אריק, אתה קצת מטומטם לפעמים, ולכן היינו צריכים להיות במקום הבוט. היינו צריכים, כשאתם דיברתם עם הבוט, לפעמים אתם דיברתם עם אחד מלא המתנדבים שיש לנו, יותר 10 פלוס מתנדבים, ולמדנו מהם גם איך לעבוד בצורה יותר טובה, גם מהניסיון שלהם וגם מהניסיון שלנו לפי השאלות של המשתמשים. זה דבר שהוא חשוב בכמה היבטים, החלוקה הזאת. א', כשיש לכם אנשים שנמצאים בשטח ואתם רוצים אנשים בחזית, בטח במערכות טכנולוגיות לא משופשפות, אתם יכולים להבין יותר טוב איך לעשות את האיטרציות שלכם על המוצר ולהוסיף פיצ'רים ולתקן באגים בצורה יותר חכמה. יש הרבה באגים לתקן ויש הרבה פיצ'רים שאתם רוצים להוסיף, אנחנו ניגע בזה. לתעדף ביניהם זה אחד הדברים הכי חשובים שאתם יכולים לעשות, והאיטרציות עליהם נובעות רק מחיכוך עם השטח. אתם יודעים בשטח, אתם רואים אנשים משתמשים במוצר, אתם רואים איך הם עובדים בו, אתם רואים איך הם עובדים, ואתם משפרים את הדברים בהתאם. טיל. מדהים. אז יש לנו את כל הקומפוננות מאופיינות ומתוכננות, נשמע מדהים ונשמע מאמן, לא? מיד נגלה שלא הכל תותי, מה שנקרא. אז בעיקרון, היה לנו מן הסתם הרבה מאוד אתגרים במסגרת הפיתוח והאפיון והכל. נתחיל ברמה באמת הבסיסית, הכי בוטה מה שנקרא, אין לאף אחד מטעם ניסיון עבודה עם צ'טבוטים או עם ה-API של פייסבוק, שהוא באמת API מאוד נפרד ומדויק פר הסוגי הודעות של הבוטים ואיך שולחים ואיך עושים פה ושם. אף אחד אין לו ניסיון עם זה. ואני באופן אישי, לפני שנתחתי את זה, לא היה לי ידע אפילו מילה בפייתון, שהיא בעצם שפת הפיתוח של הבוט. אז אלה האתגרים הבוטים כביכול. זה משהו מדהים, כאילו, שהייתי יושב עם אילון בלילות ומנסים רגע להסביר אחד לשני, כאילו, הוא מנסה להסביר לי מה זה Firebase ומה זה ה-NoSQL הזה, ואיך להשתמש בקולקשנים, בכל מיני טכנולוגיות במאגר נתוני, ואני מסביר לו מה זה Python ואיך לכתוב שורות קוד בפייתון, ומתקנים אחד לשני כל מיני דברים. אז ניגע באמת מה... כן, בדיוק. אז מיד ניגע באיך באמת התגברנו על זה, אבל אלה באמת האתגרים, באמת הבוטים יותר שניצאנו לגעת בהם. ממש. ושתי נקודות נוספות, זה ברמה עמוקה יותר, דברים שבכלל לא חשבנו שנצטרך לגעת בהם. פתאום עניינים משפטיים צצו. פתאום פייסבוק אמרו, אתם חמודים, נחמדים. זה מעניין לנו, סליחו לי את הביטוי, מעניין אותה תחת שאתם רוצים לעזור לעולם. לפני שאתם עוזרים לעולם, אנחנו עוזרים לעצמנו, ואנחנו מקסטחים את עצמנו בתור פייסבוק, בעיקר אחרי קיימברידג' אנליטיקה וכל הסיפורים האלה. ולכן היינו צריכים לחתום על כל מיני חוזים משפטיים מול פייסבוק, היינו צריכים להגדיר privacy policy, שלא יודעים בכלל מה הדברים האלה אומרים, terms of usage, כל מיני דברים כאילו out of the blue שלא רלוונטי לחלוטין לכאורה אלינו. ואגב, בנקודות האלה תתייעצו, שיהיה לכם נבחרת, שיהיה לכם קשרים, זה אחד הנקודות שבהם קשרים מאוד מאוד עוזרים ומאוד שימושיים. מצאנו איזשהו עורך דין שגלעד הכיר וזה, וסייעו לנו, וייעצו לנו באמת משפטית. מה שאתם לא מבינים, תגידו אתם לא מבינים, אני לא מבין משפטית, אלו לא מבין משפטית, הכל מהמם, הכל טוב, וזה חשוב לדעת מה אתם יודעים גם ומה אתם לא יודעים, ולהיות הכי כנים לגבי זה. דבר שני, זה פתאום היינו צריכים גם לשלם על דברים, השרתים והדברים האלה, פתאום הבנו שחלק מהמקומות, אם אנחנו לא נשלם עליהם, הם לא יעבדו כמו שצריך, אז היינו צריכים בתקופות של עומס לפעמים, ממש לשלם על השרתים ולהוסיף כסף כי הם לא עמדו בעומסים, ואז עשינו כל מיני שינויים ואופטימיזציות כדי לתקן את זה. טיל, כן, אלו. מדהים. אז איך בעצם מתמודדים עם כל האתגרים האלה? אז דבר ראשון, באמת עיקרון הצוות, עיקרון הכי חשוב בכל מסגרת עבודה, משלים אחד לשני, בצורה הכי פשוטה. לברק יש ידע מטורף בפייתון, יש לו תואר שני מדעי המחשב, קטונתי מה שנקרא, לי יש ידע בעבודה עם פיירבייס ועם הדאטאבייס, כל אחד עושה מה שהוא יכול בתחומו הכי טוב, ועל הדרך, ותוך כדי תנועה, נאמת השני. כמו שברק אמר, אני זוכר שאני הייתי שואל את ברק, היינו עושים שיחות בינג'י בתוך הלילה על פייתון, והייתי שואל אותו למה אין פה על בפונקציה את הטייפ של הפרמטר. ואין לי מקובל למשל מה זה, ואני ככה... שפות שונות, נראות אחרת. כן, אז היה. כן, אז היה. ואני הייתי מסביר לברק מה זה קולקשן בפיירסטור, ואיך עושים קווירי, ותוך שבוע אפילו פחות שהם נהיים ככה מקצוענים. בדברים האלה. אז זה הדבר הראשון, תעזרו באנשים ובצוות שיש לכם. דבר שני, גוגל. גוגל זה הדבר הכי מטורף שיצאנו בעולם, באזור המיליון שנים האחרונות דעתי, בין אם זה GitHub, מערכת השיתוף קוד, Stack Overflow, שזה הגן עדן של המתכנתים,
ועוד רבים וטובים, באמת, אפשר למצוא כל דבר בגוגל וזה לא, ולא סתם אומרים את זה. וכאמור, העניינים המשפטיים, אל תיכנסו לדברים כאלה בלי שיש לכם איזשהו משהו כזה, איזושהי רשת הצלה, במקרה כזה, שלא תקבלו עכשיו איזו תביעה מפייסבוק, ופחות כיף, מה שנקרא. כן. מהמם. טוב. אז סוף סוף הגענו לרגע המיוחל בסיפור שלנו, והנה אנחנו מוציאים את אריק שלנו לאוויר העולם. הנה הגיע הרגע המיוחל, ואנחנו משחררים אותו לאוויר. אז כמו שאתם מבינים כבר לפי המים שאנחנו מצרפים פה למסך, נראה לכם שזה היה ככה יום מיוחל ויום פשוט. אני זוכר את הלב שלי יורד כמה פעמים בתחתונים באותו יום, כי אריק קורס, כי אריק לא עובד, ובואו נדבר על זה בדיוק עכשיו. אין, חבר'ה, אין קוד בלי באגים, אין קוד מושלם. עדיף להוציא מהר בשלב יציב מספיק, מאשר לחכות עד שזה יהיה מושלם. חבר'ה, תשכחו מזה, זה לא יהיה מושלם. הדבר היחידי שיכול להיות טוב, זה המענה והתגובה שלכם באיטרציות לסיטואציה ולמצב. כשאתם מגיבים למצב ועונים לו בהתאם, זה הדבר החשוב באמת. כשאתם לומדים תוך כדי תנועה, זה באמת מה שיוצר את את ההבדל בסיפור הזה. אז דוגמאות לבאגים בלייב וציטוטים. אני אתחיל מהציטוט שאני הכי אוהב. הבוט לא מפסיק לשלוח הודעות או תקוע בלולה. בגדול, הלב שלי יורד מתחתונים פעם ראשונה באותו היום שפתחנו את הצ'אטבוט. אני רואה שמשתמש מאוד חביב וחמוד, קיבל 200 הודעות מהצ'אטבוט שלנו בלופ. בגדול, אריק שואל אותו, שלום, מה שלומך? אני שמח שהגעת לקבוצה. שלום, מה שלומך? אני שמח שככה בלופים 20 מיליון פעם. דבר ראשון שאני עושה זה אני מוריד את הצ'אטבוט מהאוויר, אני קורא לחבר'ה המתנדבים, אני אומר להם, חבר'ה, תתחילו להריץ ולענות תגובות לאנשים, כי הצ'אטבוט לא הולך לפעול כרגע. אני מתנצל רשמית בפני אותם אנשים, אגב, אני מודה, אותם אנשים לא חזרו אלינו, בכלל לא חזרו אלינו אחרי הדבר הזה, באופן לא מפתיע, הפצצנו אותם מלא הודעות, אבל חשוב מאוד שהנראות של כל התהליך הזה תהיה טובה, ולכן גם כשהתנצלנו מול אותם אנשים, אמרו להם, חבר'ה, אנחנו באמת קצת מבולבלים. אני רק בתהליך עלייה, ולפעמים אני קצת טיפש ולא מבין בדיוק מה רוצים ממני, ואני מתנצל מאוד ששלחתי לכם אינסוף הודעות. האנשים האלה חסמו אותנו, אבל מאז לא הגענו לאותם מצבים שוב פעם. עוד סיטואציה שקראנו לבאגים מצחיקים בלייב, הכל קורס, מה זה אומר? אריק הפסיק לענות לשום שאלה, לכל שאלה ששואלים אותו. אז שוב, גם המקרה הזה מתנדבים מסיים במקומו. עוד דבר מגניב שקרה לנו, זה פתאום הבוט הולך לישון. האם צוחקים שבאריק, נראה לי שאריק, אתה יודע, אילו, נראה לי שאריק היה בשעון אמריקאי, כי הרבה מאוד פעמים בצהריים כך הוא היה הולך לישון, בבוקר, צהריים, הוא פשוט היה נרדם ולא מגיב לאנשים. באמצע העבודה. כן, לא מגיב לאנשים, זהו, בבוקר, צהריים, הוא הולך לישון. עכשיו, לא הבנו מה זה, זה כל מיני בין באגים לבין סיטואציות שהשרתים איתיים, אז ניסינו לשלם יותר, ואז המענה היה יותר מהיר. כל מיני דברים, אז היה שאתה לא מצפה בכלל שיהיו לך. והדבר האחרון ש... אגב, זה נקודה שבאמת אנחנו טעינו בה ואנחנו משלמים עליה עד היום. וזה דוגמה קלאסית, וזה שההחלטות בתחילת הדרך, סליחו לי הביטוי, צוותו אתכם בתחת בהמשך, לא משנה מה תעשו, והעלות שלהם ככל שתגדלו והסקל יהיה יותר גדול, תהיה יותר קשה לשנות. במקרה שלנו, לא חשבנו מספיק לעומק, ולא יצרנו מנגנון שמאפשר להוסיף פיצ'רים, מאפשר להוסיף יכולות לבוט, אוקיי? רצינו להוסיף יכולות, אבל הוספת יכולות הייתה על הגרסה של הבוט שנמצאת כרגע בשטח. כלומר, אני עכשיו מתקן באג בבוט, אני מוסיף פיצ'ר, מוסיף יכולת, ישר כולם נחשפים לזה. חבר'ה, זה לא בריא. לא היה לנו גם יכולת לדבג, יכולת לדבק זה אומר בעצם להבין תהליכית איך הקוד רץ ומה קורה בזמן ריצת הקוד, בזמן פעולת הבוט, ולהבין בכל שלב מה הבוט עושה. לא יכולנו לעקוב אחריו בכל שלב ושלב בצורה מאוד נוחה ופשוטה, יכולנו, אבל זה בכל מיני תהליכים ככה וככה. חבר'ה, אם יש מסקנה שהיא חשובה מכל האירוע הזה, זה שתהיה לכם תשתית נוחה, ככה טכנולוגיה מלכם לדבק וככה, לעשות איטרציות טובות שיאפשרו לכם לפתח. מה שאמורים לעשות זה לעשות גרסה נפרדת שנועדה למפתחים, ששם אתם דוחפים את הגרסות, מה שנקרא, בגרסת development, ב-branch development, מה שקוראים לו, וגרסת production. מה בפועל קרה אצלנו? היינו מעדכנים קוד רק ב-3-4 בלילה, מה שאומר שברק ואילון, בגדול, לא ישנים, ישנים בבקרים, עובדים בלילות,
ומריצים ככה קוד בלייב ופיצ'רים בלייב. נגע מעניין, אני חושב שזה איזושהי אנקדוטה מעניינת לגבי השקופית הקודמת. אני זוכר שגם סיפור מצחיק ככה, ביום שיצאנו לאוויר עם אריק, אני זוכר שהיית בבאגים עם ההוטאות, חלק מהעבודות לא היו מרשמות בדאטאבייס, אז חלק מהניסיון של לפתור אותם, אני גם טיפה פרט במידנית, יש איזה באג בקישור לעבודה, וגם ניסיתי לפתור את זה בדרך שהיא אוטומטית, כלומר לעבור על כל העבודות ולשנות בהם משהו. מפה לשם יצא מצב שהייתי קליק אחד של Enter מלמחוק את כל הדאטאבייס שכל המתנדבים עבדו עליו בערך חודש, אז זה סתם נקודה כזאת, כל שורת קוד יכולה להיות הרסנית, אז שימו לב, בעיקר שיש לכם מוצר באוויר, זה מי עושה מוצר נדבר שזה שאין לנו, אין לנו עכשיו את השתית דיבוב, כמו שהיא באה כמה. לגמרי, אגב, כשאתם עושים משהו, סליחה שאני קורא לך, כשאתם עושים משהו, גם גיבויים. גיבויים, הרבה פעמים, אל תחשיב, את לא צריך לחשוב על מערכת, לפתח מערכות של גיבויים. אגב, היום יש לנו גם מערכת שעושה גיבויים, אבל זה פיצ'ר חדש שהכנסנו, ובדרך כלל, כל טכנולוגיה שתשתמשו בה, יהיה לה איזשהו מנגנון גיבוי אוטומטי. החל אם אתם מפתחים בגיטאב משהו, ב-SVN, בביטבקט, אירוקו, פיירבייס, כל המערכות שהזכרתי עכשיו בגוגל, במייקרוסופט, באמזון, באזור, הכל יש להם, וואי, זרקתי מלא באזוורד, אני מתלהב פה מלא, כל מערכת יש פה מנגנוני גיבוי, אוקיי? תלחצו פשוט על ה-V של המנגנון גיבוי, בדרך כלל זה מאוד סטרייט פורוורד על הרבה מאוד מהדברים האלה. יפה, הצ'טבוט לא מושלם, אנחנו מודעים לזה, גם עכשיו אנחנו רוצים לתקן באגים ולהוסיף דברים. כמה מהדברים שהיינו רוצים לעשות, זה להוסיף אולי הגדלת מאגר משרות בצורה אוטומטית. אנחנו מעריכים שלא היה לנו מן הסתם מתנדבים כל הזמן שהוסיפו לנו משרות ונעלו את זה. אם הייתי יכול לעשות סקרייפין, הייתי יכול ללכת לאתרים ולשלוב מהם משרות בצורה אוטומטית. אגב, שימו לב שזה יכול לדרוש אישורים משפטיים, אז גם בזה אנחנו עוסקים. הייתי יכול לשאוב משרות אוטומטית, זה יכול להיות מאמן. חיפוש לפי מלל חופשי, שזה מודול שהכנסנו ממש לאחרונה, אבל יכול להיות שאנחנו רוצים להרחיב אותו ולשכלל אותו ולשפר אותו. זה גם משהו מגניב שאני יכול לספר עליו עכשיו גם האמת שעות, כאילו שיש שם גם דברים אלגוריתמיים וקצת משין לרנינג, ולקחת כל מיני בלק בוקסים ודברים שראינו באינטרנט, ולחבר אותם ביחד. לתקן באגים, יש כל מיני באגים שהם קצת קריטיים, ומונעים איתנו לתת פתרון מלא ומענה מלא, ולראות את כל המשרות בצורה מאוד פשוטה, ואנחנו עובדים על לתקן את כל הדברים האלה. כל אחד אבל מהדברים האלה דורש אפיון מדויק ותיעדוף. ואת הדברים האלה אפשר לדעת רק, אך ורק, אם אתם מתחככים עם השטח, אם יש לכם אנשים, אם יש לקוחות, אם הייתי מקביל את זה לעולם העסקי יותר, למרות שאנחנו כרגע לא בדיוק עסק, בסדר, אנחנו לא עסק, מן הסתם לא בדיוק ולא עסק, אבל אם אני מקביל את זה לעולם העסקי, אני רוצה כן לתקן קודם כל את הבאגים הקריטיים ולדאוג ליציבות, ואז רגע ללכת לפיצ'רים מגניבים ולהמשיך הלאה. עכשיו, אגב, בהקבלה הזאת אנחנו כאילו B2C לכאורה. מהמם. זהו, עכשיו אנחנו מגיעים ממש ככה לקראת הסוף. טיפה תובנות ולקחים מתוך השטח שעלו. כן, אגב, יהיה בסוף שאלות, יהיה בסוף זמן לשאלות, אז אל תדאגו, כל מי שככה יש לו שאלות וזה, מהמם, אנחנו נדבר על זה בכיף. כן. אז מעולה. אז באמת הדבר הראשון הוא שהטכנולוגיה היא תמיד הדרך ולא המטרה. שעור מוקדים, אתם עובדים על מוצר שבא באמת לפתור בעיה, זה לא כדי עכשיו ללמוד שזה מהמם, אבל זו סיבה אחרת של למה ליצור, לבנות מוצר. זה באים ליצור, לבנות מוצר שהוא בא לענות על בעיות, תהיו תמיד ממוקדים בלמה אתם עושים את זה ואיך אתם עושים את זה. כמו שדיברנו, אפשר ליצור הרבה מאוד דברים, אפילו, נגיד, אתם עושים עכשיו ליצור איזשהו דף נחיתה, יש לכם אופציות כמו וויקס, כמו זה, שאתם יכולים לבנות לנדינג פייג' ב-5 דקות עם טמפלייט, בלי לדעת משורת קוד אחת. אז במקרה שלנו, עשינו את המינימום שאנחנו יכולים בשביל להעביר את הערך המינימלי, תוך כדי זה שאנחנו עובדים הכי מעט שאנחנו יכולים במסגרת הזאת. אגב, לא כן אנחנו עצלנים, טוב, אולי לפעמים קצת, אבל פשוט כי רצינו באמת לדלבר כמה שיותר מהר את הדבר הזה. אגב, אנחנו בסוף גם ניתן לכם כל מיני לינקים ודברים מהממים שיעזרו לכם קצת להגיע יותר ולהבין גם איך מגיעים לאותן טכנולוגיות שמפתחות לכם את כל הדברים האלה אוטומטית. אחד הדברים שהכי עוזרים בהקשר הזה זה קשרים וכל מיני קבוצות פייסבוק, נדבר על זה בהמשך.
טיל, דבר נוסף שהוא חשוב לדעת לחפש בגוגל. גוגל באמת כאילו, זה מומחיות, יש את כל התוכן בעולם, לדעת לחפש בגוגל, אבל זה לא רק לחפש בגוגל, זה גם איך לחפש בגוגל. גם על זה אנחנו ניגע בסוף, בצורה קצת יותר טכנית, למי שירצה להישאר. יש הכל, יש דוגמאות קוד, מגוגל אפשר לקבל החלטות, ואפשר, מן הסתם, אפשר לקבל החלטות גם מאוד טובות. בנוסף לזה, החלטות בתחילת הדרך משפיעות מאוד על ההמשך, אוקיי? עצם זה שבחרנו בפלטפורמה שנקראת אירוקו, בסדר? כדי לשים את הלוגיקה של הצ'טבוט שלנו. הלוגיקה זה בעצם כל מה שמחליט איזה תשובה לתת למשתמש, ומה לכתוב לפייסבוק, ואיך לתקשר מול פייסבוק, זה מאוד משפיע עלינו עכשיו. אם אנחנו רוצים להגדיל את הסקייל של הצ'טבוט, ושהוא יעבוד לאלפי משתמשים, או שיהיה לו תעבורה מאוד גדולה, יכול להיות שנצטרך אולי לשלם לדבר הזה, ולתמוך בעוד פיצ'רים תחתיו. אז כל ההחלטות האלה מאוד משפיעות. תשתיב דיבוק שדיברנו עליה, מאוד משפיע. מהמם? מדהים. אז כאמור, דיברנו על זה שאפשר לעשות הרבה דברים בלי הרבה מאמץ, אבל תמיד קחו בחשבון שתמיד יהיו לכם מכשולים. תמיד יהיה בג שתקעו עליו שבוע, דבר שכל מתכנת מכיר, וזה טבעי וזה חלק מהתהליך. אל תיבהלו מזה, תמשיכו לחפש בסטאק אוברפלו ובגיטאב, בכל האתרים, בכל המדריכים, ותמיד בסוף, בסוף תמיד, ככלל ברזל של פיתוח ותכנות, בסוף רוצים את הפתרון. אז לא להתייאש, זה חלק מהתהליך. תעזרו גם באינטרנט וגם באנשים. באנשים, בין אם זה בקבוצות פייסבוק פיוביות, בין אם זה באנשים שאתם מכירים. זהו, זה חלק מהעניין. אגב, אני חושב שאתה אומר את זה, זה מזכיר לי בעצם עוד שתי נקודות מאוד מרכזיות שאני באמת רואה שפספסנו, לא רשומות כאן, דיברנו עליהן קצת בקצרה, זה מאוד חשוב להתחכך עם השטח כמה שיותר מהר. כלומר, להגיע למצב שאתם מביאים את המוצר שלכם לבחינה מול לקוחות כמה שיותר מהר. כמובן, אתם לא צריכים להוציא אותו לאוויר העולם ולהביא אותו לכל לקוח, אבל להביא אותו לבחינה מול השטח ולחיכוך, אל תשאירו אותו על המדף, אל תחכו שהוא יהיה הדבר הכי מושלם. תאתגרו ישר את המציאות, תביאו אותו למציאות ותחלקו אותו עם השטח ותעבדו באיטרציות. אמרו לכם שהוא לא טוב, אחלה, הכל בסדר, פיבוט ולעשות שינוי ולהמשיך הלאה, לשנות את המוצר, להוסיף פיצ'ר, לתקן את הבאג, להזיז אותו מכיוון אחד לכיוון אחר, הכל זה דבר מאוד סביר, אבל אם אתם תשבו ותפתחו מוצר ותחלקו עד שהוא יהיה ב-100% מושלם, לא יהיה לכם מוצר לעולם שיגיע למציאות, לא יהיה לכם מוצר לעולם שיגיע לשטח. הנקודה הנוספת והאחרונה שבעיניי היא סופר חשובה, ולא הייתי עושה את זה בלי סביבת האנשים המדהימים והמהמים שנמצאים כאן לידי, זה הנבחרת. תבחרו את האנשים שלכם בחוכמה. האנשים שנמצאים סביבכם הם אנשים שיתנו לכם מוטיבציה, הם אנשים שישבו איתכם באתגרים ובבעיות, הם אנשים שגם תריבו ותתווכחו איתם לפעמים, וזה בסדר גמור, ותקבלו איתם יחד החלטות, ותאהבו אותם גם לאחר מכן בלב שלם, בלב מלא. הנקודה הזאת היא מאוד חשובה, כי באמת גם אתם משלימים אחד את השני, אבל גם יש כאן עניין של כל אחד עוזר כשהשני נופל וכשהשני צריך זה. אין כזה דבר בלי נבחרת. זה משהו מאוד מהותי. אני לא הייתי מסוגל לעשות את זה בלי עוד חבר'ה תותחים שלמשל יודעים לעשות ווב, ויודעים להריץ את הדברים האלה מאוד מהר, והמאגר הנתונים של אילון, וכו' וכו'. מהמם, אני חושב שככה התכנסנו, ואנחנו... אני ממש מתרגש להגיד שאנחנו ממש לקראת שאלות. אגב, בסוף אנחנו נעביר עוד שתי שקופיות שהן אקסטרה, הן קצת יותר טכניות. ניתן גם לינקים שימושיים וגם נסביר על כל מיני מונחים קצת יותר טכניים, כדי לעשות כזה קאץ'אפ על דברים מגניבים. מישהו יכול להסביר לי איך אנחנו פותחים את זה לשאלות? איך זה עובד פה? זה מה, אנחנו, כל אחד כאמור יכול לשלוח בצ'אט. אני כבר רואה שאלה ראשונה מיאיר בן איבגי. שואל, מאיפה המוטיבציה המטורפת ליצירה של המיזם הזה? השאיפה לתפקד כעסק בהמשך הדרך. אז נענה שנייה על השאלה הראשונה, ואולי ברק ימשיך אותי. המוטיבציה בסוף, בעיקר נגדרת מזה שאנחנו בסוף במסגרת התנגותית, אנחנו רוצים לעשות טוב. זה בסוף תמיד איזשהו משהו שיושב שם. מן הסתם יש לו גם את האלמנט גם ברמה האישית שלי, של הלמידה. אני למדתי באופן אישי במיזם הזה המון המון המון, גם מברק וגם מהממשקי עבודה עם כולם, ועם אופרציה ועם הכל. למדתי הרבה, אז זה שילוב של זה, זה שילוב של של ההרגשה הטובה הזו שעושים טוב. אולי ברק, אתה רוצה להוסיף עליי קצת? אז אני יכול להגיד שכאילו,
א', זה מגיע באמת משתי הנקודות האלה, כאילו באמת היכולת לגעת בהרבה אנשים, באמת לסייע להם בתקופה של כאילו, וואלה, אני מרגיש שאני, בסדר, כאילו, אני אומר את זה בלב שלם, אני מרגיש שאני בר מזל, שאני נמצא באיזשהו תחום, שהמשבר הכלכלי לא עשה לי באמת, באמת בר מזל, וכאילו זה לא עשה לי מאוד שינויים משמעותיים, אבל אני מרגיש שכאילו, אם אני יכול קצת לתרום וקצת לעזור לאנשים ולגעת ובאמת לאפשר להם את זה, זה יכול להיות מטורף, אז אני חושב שהחלום הזה, בשילוב של, כן, חד משמעית, של ללמוד איך לעשות משהו, ואיך להרים משהו מעצמך, זה דבר קסום ומרגש בטירוף, ואני חושב, אני אגיד, אני אפילו אוסיף עוד משהו, שהאנשים, אני חושב שאחד הדברים, עכשיו אני חושב על זה, שמשך אותי בהתחלה, אני מאוד חששתי, אני באמת אגיד את זה עם יד על הלב, אני מאוד חששתי, מה, עכשיו אני אבזבז אולי זמן על הדבר הזה, ועכשיו משבר וזה, איך אני בכלל אמצא עבודה, איך אני בכלל אהיה בסיטואציה הזאת, אבל כשראיתי את האנשים, ואנשים כל כך כאילו, היה לי כל כך כיף איתם, ומצחיק, ונהניתי לעבוד איתם, ואווירה חופשית ודינמית, זה גם מרכיב שפשוט עושה את כל ההבדל. אז אני חושב שגם, אגב, זה נכון לסטארט-אפים, סטארט-אפים ומזמים, זה הרבה פעמים ליקוי חמה. אני חושב שהדרך הנכונה, אגב, להגיע לזה, זה לא כי אתם חייבים לעשות סטארט-אפ. אל תגיעו לזה משם. הלב שלי, בסדר, זה הערכים שלי, אני לא חייב להסכים איתי על זה, אבל הערכים והלב שלי אומר, תגיעו מזה מקום שלם, שיש אנשים טובים, שיש בעיה אמיתית שאתם רוצים לפתור, כי זה הולך להיות קשה, וזה הולך להיות מאתגר, וזה הולך להיות כואב הרבה יותר מאשר להיות לפעמים סתם שכיר, או אפילו במתכונת אחרת. אז תגיעו עם זה עם לב שלם ועם מוטיבציה אמיתית ועמוקה. מדהים. אז כמובן אני גם אתייחס לזה, באופן חד משמעי, העבודה פה עם כל אחד ואחד מהאנשים המדהים פה בצוות שלנו שפשוט לעבוד, של אצל הקורונה, זה אחד הדברים שבאמת היו מדהימים, והיה לי כל כך כיף לעבוד פה עם כל אחד, למדתי עם כל אחד המון, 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 וזה לגמרי מקור מוטיבציה מטורף, לגמרי. בגלל שאני צריך להתייחס לזה, ונגיד אחרי זה תודות בסוף, אבל זה כבר, כן. אירה שואלת מה הייתם עושים אחרת, אם הייתם מתחילים עכשיו, אחרי כל מה שלמדתם. אוקיי, קודם כל תשתית דיבוק. תשתית דיבוק, חובה, תשתית שאנחנו יכולים לפתח מוצר מבלי שכאילו אני אצטרך בשלוש לפנות בוקר לתקן את כל הבאגים שהיו במהלך היום. ממש, תשתית לפתח, תשתית יותר טובה שתאפשר לי לפתח פיצ'רים ויכולות בצורה שהיא בלתי תלויה במשתמשים. אני רוצה שימו לב שאתם עובדים על משהו, שתהיה לכם יכולת פיתוחית שהיא בלתי תלויה במשתמשים ובלקוחות שמשתמשים כרגע במוצר. כלומר שהמוצר ללקוחות הוא מוצר שונה ממוצר בתהליך פיתוח. אני לא יכול לתאר לעצמכם, לתאר לכם כמה הדבר הזה משמעותי. לגמרי. כן, בעיקרון זה הדבר העיקרי, היינו מן הסתם עושים טיפה טיפה חושבים על כל הדברים, גם העלויות וגם התכנון עבודה ברמת המיקרו שלנו טיפה אחרת, זה דברים שהם טיפה זה, אבל בעיקרון, אתם יודעים, התשתית דיבוג היא קריטי והיא הגורם לרוב הבעיות שהיו לנו. אז זה הבחינה הזאת. יונתן שואל, מה התכנות שלכם לגבי העתיד של הפרויקט הזה? תחזוקה גדילה בעוד שאתם צופים בעתיד, והאם אתם חברים זה מתפתח בעתיד. מגניב. אז התכנון בטווח הקרוב באמת הוא, כמו, יש נגלה לכם, תיפחק מהמשרות שלנו. טיפה ישנות, אנחנו רוצים באמת לדאוג, אנחנו עובדים על זה מאוד קשה בימים האחרונים, אנחנו דואגים לזה שהבוט, אחד מהפיצ'רים הקרובים שלנו, יהיה מסוגל למשוך משרות באופן אוטומטי מחברי אינטרנט, כמובן באופן חוקי, אז על זה אנחנו עובדים מאוד חזק, בשביל שבאמת יהיה ערך משמעותי לבוט הזה גם לטווח הארוך, ושלא נהיה תלויים באמת במתנדבים, שיכניסו לנו משרות כל הזמן, כי זה גם קשה, זה גם לא יעיל, זה מבחינה הזאת. תחזוקה, אנחנו כרגע ממשיכים לתחזק, יכול להיות שנכניס איזשהו מערך דיבוג בעתיד עד הקרוב, ובגדול, בגדול זה, רוצה להרחיב עליי ברקע? הנקודה המשמעותית היא שאנחנו רוצים שהבוט ימשיך לספק ערך משמעותי, ושהוא ירוץ בצורה אוטונומית. בגלל שזה אגב נוגע למיזמים התנדבותיים יותר, ופחות למיזמים שהם סטארט-אפיסטים בהווייתם, שבמיזם התנדבותי אני לא תמיד יכול לבנות על זה שיהיו לי אנשים לטווח הארוך.
ולכן אני מאוד רוצה שהמערכת אולי תהיה אוטונומית ותוכל להיות עם ערך משמעותי ולהחזיק עם הראש מעל המים בצורה חלקה. על זה אנחנו מתכוונים כרגע לתקן באגים קריטיים ולאפשר לשאוב משרות אוטומטית לשרתים שלנו. מן הסתם, זה ועוד גם קשור לשאלה של יאיר בן איבגי, הייתם שואפים לייצר שותפות בכוח אדם עוד גורם להמשך, אני חושב שהייתה פה שאלה של האם אנחנו מתכוונים לקחת כיוון עסקי, אז כרגע אנחנו באמת במוד של נטו התנדבותי, מצד שני אנחנו כן רואים בגלל לזהה פה איזשהו משהו בעתיד, הבינוני או הרחוק, ונראה שכולנו מרתמים בזה לגבי ה... לגבי העניין הזה של כיוון עסקי, אז יכול להיות שנלך לשם, אנחנו עוד לא יודעים. היה לנו דיבורים על זה, אבל כרגע הבנו שאנחנו כולנו בראש של להמשיך לעשות טוב באופן נקודתי, ואם נראה שיש פה איזה משהו מעבר לזה, אז... לגמרי, אנחנו מאוד מתלבטים, ואגב, אני אגיד לכם בצורה מאוד כנה ואמיתית, אפילו בפורום הזה, אנחנו לא מסכימים עד הסוף בדעתנו, למה הכיוון המרכזי שכל הפרויקט הזה סוג שהוא צריך ללכת. אנחנו מסכימים, אבל חד משמעית שצריך לייצב את הדבר הזה שייתן סיסטנביליות ומשמעותיות. בעתיד באמת אי אפשר לדעת, אבל זה כבר נושא באמת לשיחה אחרת שהיא יכולה להיות עמוקה לא פחות. אתם יודעים, לעניין עסקי שלצורך העניין אפילו לתמחר, לעשות מחקר שוק ולהבין מה נפח השוק, וכמה יהיה לנו קל לעשות למשל פיבוט מישראל לשוק העבודה בחול, והרבה מאוד פקטורים שנכנסים בשקלול, שאינם דווקא פקטורים התנדבותיים שהיו במיינדסט שלנו שפיתחנו מוצר. אני אפילו אגיד עוד משהו שגם על זה לא כולם מסכימים איתי כנראה, אבל עם יד על הלב, אחד הדברים שהבנתי זה סוג שאיכשהו מוצר שמתחיל כהתנדבות, בסיכוי יחסית גבוה יישאר כהתנדבות, ומוצר שמתחיל עם מיינדסט עסקי בסיכוי גבוה, כאילו, יישאר כמיינדסט עסקי. בסדר? אז צריך לשים לב לדברים האלה. אני יודע שכאילו, זה לאו דווקא כולם מכירים אותי על זה, אבל אני מאוד מרגיש את זה לאור כמה מזמנים שיצא לי להיות בהם. ואין בזה שום דבר רע, הכל בסדר, לומדים המון מכל הדברים האלה, מהצלחות ומכישלונות, גם הכל, זה מאמן. טיל. מדהים. עוד שאלות אנשים ששמענו, אנחנו אוהבים לענות. אם לא, אז אפשר כבר להמשיך, אתם יכולים להמשיך לשלוח שאלות, אנחנו נמשיך אפילו כבר להשפיט הבאה, שטיפה אתן לכם טיפים וככה לינקים שימושיים לאיך... אז עכשיו אנחנו נצלול באמת לדברים יותר טכניים, זה הולך קצת להיות יותר טכני, אנחנו ניגע בכמה נקודות, נתחיל בלגעת במונחים טכניים, בגדול יש כמה מונחים טכניים שווה מאוד להכיר, למה הם קשורים? הם קשורים לתהליכי קבלת ההחלטות בשלבי האימפלמנטציה בעיקר. דיברנו בגדול על המערכת, למשל, הראשון, source control, האם לבחור GitHub או SVN. קודם כל, source control, מערכת לניהול קוד. חשוב, אני אפילו לא צריך להגיד כמה זה חשוב, בטח בעולם הפיתוח, הבחירה של המערכת הזאת, לעבוד עם Bitbucket, לעבוד עם, GitHub סתם קלאסי, לעבוד אולי עם SVN, הרבה מאוד פלטפורמות, הרבה מאוד דברים, כולם משפיעים על כולם, חלק מהמערכות האלה עושות אינטגרציה אחת לשנייה, אחד הדברים שראינו שרוקו למשל, עושה אינטגרציה מצוינת עם ה-source control של GitHub, אוקיי? רוקו זה פלטפורמה שמאפשרת, טוב בוא אני אגיד רגע בנקודה, סליחה שאני כזה מבלבל את הזה, source control זה מערכת לניהול קוד, בסדר? גם גיבויים וגם ברנצ'ים וכו' וכו'. הרוקו זה מערכת שעושה deployment ל-web apps, web apps יכול להיות קוד פייתון שאתם רוצים לארח באיזשהו שרת, מגוון של גדול מאוד שפות. מה שטוב מאוד באירוקו למשל זה שהיא מאוד נוחה, אתם יכולים להוסיף הרבה מאוד פיצ'רים ודברים. עוד אחד הדברים שטובים באירוקו זה שאוטומטית יש לכם CICD עם ה-source control של גיטה, שזה דבר פנטסטי, כאילו מה זה אומר? Continuous integration, אתם יכולים אוטומטי, ברגע שאתם מעדכנים את הקוד שלכם ב-source control של גיטה, אוטומטית האפליקציה מתעדכנת בשרת. אז כל מה שאנחנו היום עושים כשאנחנו מפתחים את הבוט, זה כותבים קוד, עושים פוש לגיטה במרכזי, אוטומטית הצ'טבוט מתעדכן. שזה מהמם, זה פנטסטי. החסרונות אגב של הרוקו, שזה מודל הפרימיום. אוקיי? אז אני יורד רגע לנקודה הרביעית. מודל הפרימיום זה מודל עסקי מאוד נפוץ בתעשייה הזאת, שבגדול אומר, אנחנו ניתן לכם את הכל בחינם, אתם תוכלו לעשות דיפלוימנט מאוד מהיר להרבה מאוד דברים, אבל ברגע שאתם תגדילו את הסקייל, או כמה אתם תשלמו, אז יש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות. היתרון המשמעותי זה שאם אתם רוצים לייצר איזשהו מוק או איזשהו POC
או איזשהו משהו של להדגים לאנשים, חבר'ה, אנחנו עושים את זה, אנחנו יכולים לעשות את הדברים האלה, אז מאוד קל לדלבר את זה מהר, מאוד קל לעשות מוצר בצורה מאוד זריזה בפרימיום, כי בדרך כלל הכל מאוד פשוט וקל, ואתה גורר את זה מפה ואת זה מפה והוויב מפה. מצד שני, בטווח הארוך אמרנו, יצבות אתכם בתחת, סליחה שוב על הביטוי, ויגיע למצב שאתם תצטרכו לשלם יותר אולי, או לשקול את תהליכים, ועכשיו כבר יהיה קשה יותר לזוז משם, ומודלי הפרימיום האלה ממש בונים על זה. אז אירוקו זה דוגמה קלאסית למודל פרימיום. הדבר הנוסף והשלישי זה ה-ID, הסביבת פיתוח. סביבת פיתוח צריכה להיות נוחה בכמה אספקטים. א', שתוכלו לדבק, חשוב מאוד שתהיה לכם סביבה נוחה, שתוכלו לדבק כמו שצריך, מה שלא היה אצלנו עד הסוף. לא דאגנו לזה כמו שצריך, וזה באמת עכשיו לא טריוויאלי עבורנו. חשוב שזו סביבה שאתם תרגישו איתה בנוח, שיהיה לכם קל לעשות לפושים, שיהיה אינטגרציה נוחה עם הסורס קונטרול. לצורך העניין, לעבוד בגיטאב יכול להיות נחמד, סליחה, לעבוד בנוטפד יכול להיות נחמד אולי אם אתם עושים פרויקט של לא יודע, של 10 שורות, אבל זה לא סקלבילי. לעבוד בסבליים זה לא כל כך סקלבילי. בסדר? יש אדונים לסבליים וכאלה אני מכיר, זה לא עד כדי כך סקלבילי. עדיף להשתמש ב-IDEים שמפתחים כל הזמן, עובדים איתם בשביל לפתח עוד ועוד קוד, ואתם יודעים, אני לוקח רגע צעד אחורה, מסתייג קצת, סבליים יכול להיות סקלבילי, אבל צריך מאוד לדעת איך להשתמש ולהיות מומחה כדי באמת לעשות את זה כזה כמו שצריך. אז זהו, בכל מקרה, PyCharm אצלנו היה מעולה, בסדר? PyCharm, לפיתוח פייתון, פצצה, מלא אדונים, סביבה נפלאה, כל מה שאנחנו צריכים, Visual Studio Code עם אינטגרציות לדברים, פצצה. לגמרי. תהיל, אילון, יש לך משהו להוסיף על זה? ששכחתי? מונחים מעניינים? בוא נחשוב רגע. עכשיו בגדול אנחנו נוגעים פה ברוב הדברים שהם רלוונטיים בעיקר אלינו כרגע. נחשוב, אני גם... אם יש עוד משהו להוסיף, אתה תמיד יכול, נשמה שלי, אני... ברור. עוד דברים מעניינים, לינקים שימושיים. אני חושב שאחד הדברים, הלינקים השימושיים האלה, המטרה שלהם היא להראות לכם שכאילו, גם את הדרך לאיך אנחנו עובדים כשאנחנו באים ללמוד משהו חדש, כשאנחנו באים ללמוד יכולת חדשה, אנחנו באים ללמוד תחום חדש. אז סליחה, אחד הדברים המאוד חשובים זה למשל קבוצות פייסבוק יהודיות, זה נשמע מאוד כאילו, מה עכשיו קבוצות פייסבוק יעזרו לי? אבל בדרך כלל ברגע שאתם מתחברים לסצנה מסוימת, לצורך העניין אתם רוצים לפתח פרויקט AI ונשים לנו, תיכנסו לקבוצה הישראלית בפייסבוק של Machine Learning, Deep Learning Israel לצורך העניין, תשאלו שאלות, תראו מה הטכנולוגיות שעובדים איתם, תסתכלו על דברים שרלוונטיים, תדברו עם אנשים שתלכו לכנסים, מקווה שבתקופת הקורונה תעבור ונחזור קצת יותר לכנסים או לוובינרים, אז זה משהו פנטסטי שיכול להיות מאוד בעזרכם. למשל, אבטחת מידע וסייבר, DC9723, יש חבר'ה לכל תחום מומחיות, הרבה פעמים יש קבוצה יהודית עם המומחים הרלוונטיים. תשאלו שאלות, תתחברו לאנשים, תייצרו קהילת נטוורקינג, וככה תוכלו גם ללמוד עוד דברים חדשים. חיפוש בגוגל, אז אמרנו שנדבר על זה. אחד הדברים שלי הכי עזרו בעולם, איכשהו, זה גם, כמובן לחפש בגוגל, אבל לא רק לחפש בגוגל, אלא לחפש בגוגל על אתרים ספציפיים. מה הכוונה? אם אתם חושבים... אתם חושבים להדגים רק. כן, אפשר להדגים. אפשר להדגים. נדגים, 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 נדגים אולי יותר אחר כך, פשוט לי כזה דפדפן פתוח, אבל לגדול זה מאוד פשוט, כי אין כאן יותר מדי מה להדגים. אני כותב, אם אתם כותבים מלל, ואז עושים רווח, ורושמים כאן כמו שרשום, אני מצביע עם כרגע עם העכבר, סייט נקודותיים, ברקולו.com, אז אוטומטית אתם תחפשו רק באתר הזה. זה נשמע כאילו לכאורה מאוד פשוט, אבל זה מאוד שימושי, כשלמשל, אתם מעוניינים אולי לחפש רק דוגמאות קוד מגיטה, אז במקום ברקולו.com, אתם יכולים לרשום כאן github.com, והמלל חיפוש זה קוד או פונקציה שמעניינת אתכם. אגב, גם בגיטה יש חיפוש, זו הנקודה הרביעית שיש כאן. אם אתם לא מבינים קוד מסוים, פתרון נפלא זה לחפש את הקוד שאתם לא מבינים, או חתיכות ממנו, בתוך גוגל, אבל גם לחפש אותו בתוך גיטה, כי אני בטוח שהרבה פעמים אנשים כבר עשו שימוש בקוד הזה, וברגע שתראו שימושים נוספים בפונקציה, בקוד, ב-API הזה, תוכלו להבין יותר טוב איך להשתמש בזה. אז הרבה פעמים קריאת קוד, אוקיי? הבנת הנקרא בקוד הוא דבר מאוד חשוב. אז תשאפו לזה, תקראו גיטאבים, תקראו ריפואים,
תסתכלו על דברים, תסתכלו איך אנשים מממשים דברים, זה פנטסטי. כמובן דוקומנטציות רשמיות, יש RFCים, יש API, developers.facebook.com, החלום הרטוב של כל מפתח לפייסבוק 101, יש שם דוגמאות קוד נפלאות, פייסבוק עושים עבודה מצוינת, אפשר להריץ את זה בצורה מאוד פשוטה וכיפית, יש שם תיעוד מעולה, אז אנחנו ממליצים בחום להיכנס גם, גם לשם. יש עוד שאלות או שאני מרגיש... אינסה שואלת כאן, מה השיעור שלמדתם בקורונה? וואו, שאלה מרשימה. אני חושב שאני באופן אישי אתחיל להביא את מה שלמדתי בקורונה טיפה כשתעבור הקורונה. שיהיה לי איזשהו רפרנס לזה. אמרתי שהחיים הם מעניינים בעיקר. אני חושב שאחד הדברים המשמעותיים שלמדתי האמת בתקופה הזאת, זה א', שעבודה מהבית יכולה להיות פנטסטית, ורואים את זה על פני כל האנשים, אנחנו לא נפגשנו כל הקבוצה של המתנדבים, וגם כשנפגשנו, נפגשנו בטיפות, ובכל זאת צריכנו להרים משהו שהוא מהמם ביחד, כלומר, עבודה מהבית עובדת, זה דבר ראשון. דבר שני, לתת לאנשים, לתת חופש פעולה ולתת חופש באופן כללי, גם לעצמנו וגם לסביבה, זה דבר שיכול להיות פנטסטי ולגרום לנו להיות מאוד פורים ויצירתיים. הרעיונות הכי טובים הרבה פעמים, וואי, זה נשמע נורא קיצ'י וזה, אבל כאילו, תשתעממו, אוקיי? כאילו, השיעמום שקרה בקורונה, אני חושב, הניב הרבה מאוד דברים מאוד טובים. אני מאוד מאמין בזה ברמה האישית. וקחו את הזמן, כאילו, לא צריך לקבל החלטות מהר. אתם בני 27, אתם בני זקן, אני בני 30, בני 40 או בני 50, זה לא באמת משנה, בסדר, כאילו, קחו את הזמן ותקבלו את ההחלטות הנכונות תוך השקלול של דברים שנכונים לכם וללב שלכם. זהו. לגמרי. יש עוד שאלות? אני משאול, בינתיים אני אשמח ככה באמת להודות לכל מי שלקח חלק בדבר הזה. לגמרי. מה של אינסה באסה, באמת, המקימה של הקהילה, לגלעד מרקו. תודה לכל מי שהיה פה היום באמת. הנשואים הקריאים, ש... תודה לכל מי שליווה אותנו. עירה המדהימה, שהובילה פה את האופרציה שדיברנו, היא ממש כאן בזום. קורא מפתח ווב שלנו. אינסה המנכ"לית שלנו. אינסה המרכה שלנו. גלעד וגלעד, גם לא מתאורים. אנשי הקהילה, עירה. יונתן, הרשימה, העירייה עוד שרה, עם בר, מיליון ואחד אלף אנשים שיצא לי להכיר. זה מתנדבים מדהימים שבאמת בלעדיהם שום דבר פה לא יכול לקרות. ותודה אישית שלי לכולם כאן. גילן, מתי שאתה צריך לעצור את הוובינר, אני יודע שזה מצחיק אותך, הדבר הזה. הכל מצחיק אותי פה, גם אשתי הטריה, אבל סתם. סתם, חבר'ה, אתם אלופים, אני למדתי המון בעצמי מן הסתם, על אף שאני פה, כאילו, ובתוך הדבר הזה, ואני חושב שהדבר באמת שהכי חשוב לקחת מכל הסיטואציה הזו ובכללי, וכל הדבר המטורף הזה שהיה עד עכשיו, זה שלפעמים יש הפתעות, וכל הדבר הזה, הכל היה הפתעה אחת גמורה, כל הסיטואציה שאנחנו נמצאים עדיין, ולדעת לקחת סיטואציה מורכבת ולעשות הכל בשביל באמת למצוא לה פתרון מדהים, ואחר כך גם להלביש על זה פתרונות טכנולוגיים, ולקחת באמת חזון שבסוף הוא בא ממקום של לעשות טוב לעולם הזה, ולהביא אותו למקום כל כך פרקטי כמו שהבאתם, לדעתי זה משהו שהוא מדהים, ו... אני מעריץ אתכם בלי קשר לוובינר הזה היום. מי שעוד איתנו פה, אז תודה רבה שהצטרפתם. מקווים שעזרנו המון, תהיה הקלטה שתשלח בתקווה. עכשיו אני אעשה עוד שנייה סטופ ריקורדינג ונקווה שזה יהיה בסדר. נשלח את זה גם במייל וגם נעלה את זה לקהילה. מוזמנים להיכנס לקהילה שלנו במשרד בצל הקורונה. וזהו, מאחל לכם ערב טוב, ושוב תודה רבה לברק ואילון. וואו! נעלה כולכם.